שלוש פסוקים, שלוש פסוקים. ברוך הוא אחד עיניים ובוירו. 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 ברוך הוא אחד עיניים אם בחוקי סייט, אלייך ובסמצוי סייט ישמרו, ועשיסם איסום, ונוסעתי גשמיכם ביתום, ונוסענו האורץ יבולו, ועץ השדה יתן פרי, אוי וישיג לכם דייש, אסבציר ובציר ישיג אסזורה, ואכלתם לחמכם, נוסו איבה, וישבתם לו בטח בארצכם. ברוך אתה דין די אלה, הנה מלך אלה, שלחת לנו, תראה סבס, לך אלה, אילה בנות המסיס, היינו ברוך אתה דין, אין לשם את עירו. יעמוד לבוס. Favor. Favor. ברוך הוא יש אדוני וברוך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני וברוך אשר בחר בו לו מכל העמים ונתנו מספר עשוי. ברוך אתה אדוני ושנתי רוך. אמן. ונוסעתי שלום באורץ ושכבתם ואין מחריד וישבתי חיו רעו מן האורץ. וחרב לא יסעבר בארצכם ורדפתם מסביביכם ונפלו לפניכם לחורב. ורודפו מכם חמישה מיום מיום מכם רבבו ירדפו ונפלו ויביכם לפניכם לחורב ופוניסי עליכם והפריסי אסכם והריסי אסכם וכניסי אסבריסי איתכם. ברוך אתה אדוני מלך העולם אשר לא שמנו את רזם איזו חיי לא נתן זוכר ברוך אתה אדוני מלך העולם. אמן. ברוך אדוני ברוך לנו ועד ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נתן התורה. אמן. ואכלתם ישון ומישון וישון מפני חודש תציעו ונשאתי משכני בשיחיכם ולא יסיגל נפשי אסכם ויסלחתי בשיחיכם ואיסי לכם לאלוהים ואתם תהיו לי לאום אני אדוני אלוהיכם אשר הצייסי אסכם מארץ מצרים יהיה אסלוהם עבודים ואשבור מאיתו איסו לכם ואילך אסכם קיימם יוס. ברוך אתה אדוני ואלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת האמת וחייב עליהם נתן בטחון וברוך אתה אדוני. תשמע, נותן. אמן. יד ובזכר השמירה. אמן. ברוך ירוס וים לבחוס יצפוקון ומקורים משיחים. אמן. חייכנו מלכם לחייתכם לסרון ועגול וסנן קורים ועם בועמים. אמן, יאיש, מי, רב המבורך, לעולם ולעולם על מי יסבור. אמן. לילום לכל ברכוס אשר עושה ברכוס ונחמוס, אמירם בועמים ובועמים.